אז מה קורה חברים? כאן דה בלו גיימר, והיום אני הולך להראות לכם דברים חדשים שנכנסו למשחק של דרגון בול לג'נד. מוכנים? בואו נתחיל. לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להגיד לכם חברים, תעשו לייק, תרשמו לערוץ, תעשו על הפעון הקטן שנמצא מתחת לסרטון, זה לוקח בדיוק דקה. יאללה חברים, בואו אני אראה לכם מה הכניסו לפה. אז כמו שאתם רואים, יש פה את קוליפלה, את קייל ואת קאבה. קאבה סופר סייה 1, קייל סופר סייה אגדי, וקוליפלה סופר סייה 2. אז בואו אני אראה לכם את המתקפות שלהן ואת המתקפות שלו. אוקיי, אתם כמו שראיתם, זו המתקפה של קוליפלה. זו המתקפה של קייל. אני מאוד מאוד רוצה להשיג אותם. וחברים, תרשמו לי למטה בתגובות, האם הצלחתם להשיג אותם? ואולי נעשה גם קרב. הופה. וואי וואי. וגם הגיע אלינו זמסו, את גוקו בלק אני כן הצלחתי להשיג את זמסו, אני עדיין עובד על זה. אז ברגע שיהיה לי את זמסו, אני אראה לכם. הנה זמסו. אוקיי חברים, אבל אני כן הצלחתי להשיג את גוהן. זה גוהן בקיצור מהעתיד וטרנס מהעתיד. אז בואו נעשה קרב. קודם כל בואו נלך לטרין כאן. הנה פייק 1, גוטנקס. אני אומר, אני אקח את גוטנקס ואני אגיע איתו לשלב 2000, כמו שרציתי להגיע. רק שנייה. כמו שאתם רואים, יש לכם עוד 3 ימים רק ל-Another Future, The Android Men's. זאת אומרת, עוד 3 ימים זה נגמר חברים, אתם יכולים להשיג פה כל מיני דברים, חידושים לטרנקס. כמו שאתם רואים, I'll do my best. זה לפי דעתי של טרנקס. אז יאללה, נלך לפה. ונראה לי שגואן כרגע בשלב 1000. בואו נראה מה אני הולך להשיג לו רגע. טוב, צריך להשיג את רייסינג סול 2. אוקיי. יאללה, אני אלך להשיג אותו חברים. בואו נראה. אוקיי, גוהן יהיה הראשון, גוטנקס שני. אני אקח את פייק 1. אוקיי, גוהן נגד החייזר. קדימה גוהן, כנס בו בכל הכוח. יופי גוהן, קח את זה. וואי, הוא התחמק. קח את זה ואת זה. הנה גוטנקס. וואי וואי, גוטנקס חוטף פה מכות קשות, אבל הוא משים מלחמה כמו גיבור והפיל את החייזר הנורא. הלאה. כל הכבוד לך גוטם. השלמתי סיפור אחד. קיבלתי על הדרך 10 יהלומים, לא שכזה משנה לי. מה שחשוב לי זה בעצם לשדרג את גוהן. אוקיי, עכשיו גם את גרין 3 צריך על מנת שגוהן יוכל לעלות משלב 1000 לשלב 1500, ואחר כך צריך את 4 ו-5 על מנת שהוא יוכל לעלות מ-1500 ל-2000. בעצם זה מה שעשיתי לגוטנקס, כך הוא הגיע לשלב 2000. עכשיו אני הולך לעשות את זה גם כן לגוהן, ומתי שיהיה גם את בעצם את הכחול הזה,
האבן את הכחול, אז אני אעשה גם את, את הצל העתידי. אוקיי. טוב חברים, גוטנקס בפעולה. תהיה מוכן חייזר. וואי וואי, החייזר תוקף. וואי וואי וואי. גוטנקס במכה אחת. הצליח להפיל לו חצי מהחיים. וואי וואי, חייזר לא מפסיק לתקוף. איך את זה חייזר? יאללה, סלמת. לא מתעסקים עם גוטנקס. אוקיי, גם השגתי את הרייסינג סול 3. סוף סוף אפשר לעלות את גוהן לשלב הבא. גוהן, הנה אתה גוהן. לא, חכו רגע חברים, חסר לי את סופר סול 2 וסופר סול 3, לא תהיה בעיה להשיג אותם, אבל בינתיים אני אשדרג את גוהן. אוקיי, רק שנייה אחת. וזהו זה, גוהן מוכן. כמו שאתם רואים, קלאס אפ, 20, הכל מוכן, הכל טוב. אני רק צריך להשיג אחד של סופר סול 2, ושתיים של סופר סול 3. אז בואו נלך קודם כל לסופר סול 2, ולא תהיה בעיה להשיג את זה. כמו שאתם רואים, אני משתמש פה בסקיפ וויב סקיפ טיקטס, סטארט וויב סקיפ טיקטס. אני אעשה 3. מאחר שלא השתמשתי באנרג'י, אז אני, אין לי בעיה להשתמש, וקיבלתי 3 חברים, 3 סופר סול. אני הייתי צריך 1 וקיבלתי 3, באמת כל הכבוד. עכשיו נלך ל3. אני מאוד מקווה שגם ב3 ככה יהיה לי. נשתמש בזה לשחקנים אחרים כמובן שאני אקבל, אולי גם... יש לנו פה את גוטן שלא שמתי לב. שלום לך גוטן. אוקיי. וואו חברים, גם פה קיבלתי 2 סופר סול 3, איזה יופי. ויאללה גוהן סוף סוף מוכן לעלות לשלב הבא. גוהן, הנה אתה. גוהן העתיד. הרבה זמן חיכיתי לרגע הזה חברים, הרבה זמן. יור סקיל הסקיירק. ועכשיו צריך להשיג את בונוס באטל גרין 4, זאת אומרת רייסינג סול 4. כמו שאתם רואים, כמו שאתם רואים גם פה אין את איך קוראים לזה, אין פה את סופר סול 4, אז אני צריך לקנות את זה מהשופ. אני אעשה את זה אחר כך.